בוקר טוב חברים ובוקר טוב חברות, יום חורפי גשום וביום הזה אנחנו בוחרים לפדות חוב שיש לנו כלפיכם. רבים מכם ביקשו שנעשה טסט ולוג על ה-iWays U5. הוולוג האחרון שעשינו היה באולם שלהם, זה לא היה אולם, זה ממש היה רגע לפני שהם התחילו לשווק את המכוניות בתל אביב, ככה פגשנו את המכונית מסביב ולא יודע מה קרה, אבל לא יצא לנו לנהוג במכונית הזאת. והיום אנחנו מנסים את היום הזה על מנת להחזיר לכם את החוב ולקחת את המכונית הזאת למבחן, אבל לא רק, כי היום אנחנו גם מנצלים את היום לעשות לכם מפגש עם האולם החדש ובאמת היפה, זה לא אולם, זה מרכז חוויה, ככה הם קוראים לזה, מרכז חווייתי. כאן בהרצליה, איפה שהיה ברגר קינג פעם, מול מזרטי, פרארי, אלפה רומאו, ג'יפ, ליד ג'נסיס, לנדרובר נמצא לא רחוק, בקיצור, בלב של הסוהו, הרכב הישראלי. נעשה סיבוב באולם, נראה לכם מה יש, מה אין, קצת על התפיסות, ומשם ניקח את המכונית וננהג בה, ונרגיש מה הם הציעה. יאללה בואו. אז ללא ספק אחת הפינות הנחשקות שיש כאן. כאן בהרצליה פיתוח. דלתות מפתחות לי. צריך לומר שבהיעדר יצרן מאוד מאוד ותיק, החבר'ה כאן בישראל יצרו אולם לפי השקפתם, מן הסתם הם הרבו גם את היצרן, אבל הייתה להם גמישות אדירה לגבי איך המקום הזה ייראה, וזה סוג של אולי בנצ'מרק לאולמות התצוגה או אולמות החוויה, נקרא לזה ככה. שלום אדוני. כן אדוני, מה תרצה להזמין? יש לנו את מנת היום, מנת הדגל, מנת השף. אוקיי. יש עסקית, יש פרימיום, יש סטנדרט. אני רוצה בבקשה... המומלץ לנו היום זה פרימיום. תן לי פרימיום. אנחנו פה במדיניות שקופה. המחיר לפני הכל. אוקיי? שלא תופתע בסוף. תחשוב על קריירה. פרימיום, כולל צביעה דוגוונית. טופ, טופ, טופ. אנחנו מתחילים מהמחירים? 182,000 שקל. 182,000 שקל, זה מה שתוציא. הכי יקר שתוכל לשלם פה. אוקיי. אם אין לך, תלך. אם אנחנו כבר מדברים מספרים, אז בואו נפרוט את כל המספרים כאן יאללה. ועכשיו. יאללה. טיפול, כל 100,000 קילומטר או? 3 שנים. או 3 שנים, זה אומר שאתה לא תפגוש מרכזי שירות. אלא אם שפשפת משהו בחניה. נכון, פחחות. אחריות, 150,000, 8 שנים. על הסוללה. על הסוללה. ועל המכונית. 5. 5 שנים. קיצור, מישהו עומד מאחורי המוצר שלו ביג טיים. הם מסתובבים, האנשי שירות שלהם מסתובבים עם מכוניות, מגיעים אליך עד הבית. אז זהו, זה הקטע. יש להם 5 מרכזי שירות, אבל הם אומרים, אם אתה לא צריך להגיע אלינו לטיפולים, הם טוענים. הם טוענים. אתה. לא, אתה טוען, כי אתה צריך לטעון את האוטו. אני אומר. אתה טוען, אבל הם באים אליך. הם באים אליך. כל עדכון, כל זה, כל שאלה, כל סוגיה. תגיד, עד כמה? הם באים אליך. אני רוצה לשאול אותך שאלה. העידן הזה, העידן החשמלי, עד כמה יצרן קטן, מדובר ביצרן שנולד ב-2017. נכון. עד כמה יצרן קטן מאפשר גמישות ושינוי פרדיגמות כמו טסלה, כמו... iWays, כמו... אני לא אומר ג'ילי, כי ג'ילי לא יצרנית חדשה. אני אתן לך תשובה, אתן לך תשובה. התשובה שלי היא רדבול. רדבול באו קטנים, עשו מהפכה, שינו את העולם, בכל מה שקשור לתפיסה של טעם, של סגנון, של עיצוב, של כיוון, עשו את המהפכה שלהם. כן. עכשיו, הם לא רדבול, זה נכון, אבל בחשיבה אתה בא גמיש, אתה בא פתוח. אתה אומר, חבר'ה, אני צעיר, אני מביא קונספט אחר. וזה משגע את השוק. בדיוק, ואני סוחף אחרי את מי שירצה לבוא, מי שלא, לא. תראה, זה שינה את זה, הטלפונים שינו את זה, היצרנים הקטנים שהתחילו בקטן עם רעיונות משוגעים שינו את זה, ואני רק תוהה אם הם נותנים היום... הוא תוהה. אני תוהה. אם הם נותנים שירות כל 3 שנים, כן. או 100,000 קילומטר,
למה החשמליות האחרות לא הולכות בכיוון? שאלה נהדרת. למה? יש עליה הרבה תשובות. האם הם חוששים, האם המוצר שלהם פחות עמיד? אתה רוצה שאני אענה? אין לי תשובה. האם הם רוצים להרוויח יותר מהמרכז השירות שלהם? אין לי תשובה חד משמעית, כי אני מניח שכל בן אדם שצופה כאן, יש לו את הפרספקטיבה. ואולי גם וגם וגם. יש מי שיגיד, הם רוצים לעשות עלינו כסף. נכון. יש מי שיגיד, זה מוצר חדש, והם כן רוצים והם חוששים עדיין, ולהבין. נכון. ובדיוק, גם טסלה, לא, גם אבל, טסלה הגדולה. אבל אחי. יש לה תקלות שעולים עליהם רק כשהם קורות. יכול להיות שהם היו נכנסים למרכז שירות, היו עולים עליהם. אז אם הם אומרים לך, מרכז השירות פתוח כל הזמן, ואם יש משהו תבוא, אנחנו נבוא אליך, אז הם לומדים תוך כדי תנועה, ואולי גם הם ישנו את המדיניות עם השנים. נכון להיום, זאת מדיניות היצרן. וגם היצרנים, היבואנים האחרים אומרים, היצרן קבע. כן. למה? תראה, אני אגיד לך את זה בצורה הכי פשוטה ואמפירית, לא מתוך מחשבה. אני רוצה לראות רכב שנכנס אחרי 15,000 קילומטר, לראות את הפירוט ולהבין מה עשו, ולאן הלך הכסף. מה עשו? אני יכול לבדוק? שמן גיר, לא. תיקול אקזוז, לא. זה מה שאני אומר. לא. מה קורה ב-15,000 קילומטר? פילטרים, ברקסים, קצת נוזל כזה. ברקסים ב-15,000 לא מחליפים. לא, בדיקה. פילטר אוויר. בדיקה, בדיקה. בדיקה אין מה לבדוק ב-15 קילומטר, 1,000 קילומטר, אלא אם כן אתה כל היום בירידות של לא יודע מה. לא יודע. גם פה יש רגנרציה. נכון. פילטר אוויר, אלא אם כן אתה גר במדבר וכל היום אתה באבק. נוזלים למערכת הקירור של הסוללה. לא יודע. לא יודע. צריך לראות. זה. טוב, ככה רגע, בסיבוב. שנייה, אבל עדיין כוכבית. אם כל ה-15,000 הזה עולה 200 שקל, לא נורא. נכון. אם ה-15,000 הזה עולה 1,000 שקל, בעיה. בעיה. מסכים, ולכן צריך לא להסתכל בעיה, על דקות. לא בעיה, אלא סוגיה למחשבה. סוגיה. קח אותי לסיבוב פה באולם. יש פה גן בוטני אפילו. תקשיב, זה מדהים, למה? כי אתה רואה אולמות אחרים, הרי אנחנו נמצאים בהרצליה, פתחת בחוץ והראית איך אנחנו. פרארי, מזראטי, ג'נסיס, הכל פה. לנד רובר. ג'יפ, הכל פה. אלפה רומאו, מרצדס למטה ופורשה. כולם, כולם, מה שאמרתי עכשיו, הלכו לפי קווים מנחים של היצרנים שלהם מחול והעיצוב שבשפה עולמית אחת. פה המציאו את זה מחדש. היצרן שלהם אמר להם, תעשו מה שאתם מבינים. ותראה מה הם עשו. הבינו, הם לא. הלכו הם הלכו למעצבים מקומיים, לסגנון ישראלי, חדש, מודרני, מעניין, אורבני. נורא נקי, וכל נושא הקיימות כאן הוא מעניין. קח אותי לסיבוב. כאשר המוטיב הזה... כן, חוזר על עצמו. נמצא בכל מקום כמעט. אתה רוצה לקחת אותנו לסיבוב? כן. קצר? אלה המדרגות שמובילות לחדר המסירה שנמצא מתחתנו. אוקיי. אז רגע, יש לנו פה... שנקרא... אחת, שתיים... בוא נה, עכשיו אני חושב על זה. חדר המסירה. חדר המסירה. זה כמו חדר לידה, זה delivery room. Hmm. חדר הלידה של המכוניות למטה. Okay. למרות שיש כאלה שירצו לקבל אותה בבית, יקבלו את זה בבית. אוקיי. Okay. הילדים שלך נולדו בבית? לא. לא, ב-delivery room. כן. Okay. אז הם מציגים פה שני דגמים שיש להם, את הסטנדרט ואת הפרימיום. עד היום הם מסרו, אתה יודע כמה? קצת פחות ב-500. באזור 500 מכוניות, כאשר צפי הזמנות שלהם עד לקיץ, 1,700 מכוניות, בקירוב. מדהים. מדהים. בחודשים הקרובים הכל יימסר. כן, יש איזו עונייה, יש איזו עונייה שכבר נכנסת, כל מה שמגיע, אף קדימה. אז אם אתם מחכים למכונית, אזור יולי כנראה, גם ההזמנה 1,600 תימסר, כנראה, לכאורה, על פניו. הנה המוטיב הזה שאמרתי לך. גם בקיר וגם בספסל המתנה הנחמד הזה. גם במטריה. המטריה לא קשורה. חלק אדיר מהעבודה שלהם היא אונליין. אנשים לא באים לפה. אבל אם כבר יבואו, אז הם הלכו לאיזה עיצוב ישראלי. אה, זה. כן, חיבור לטבע. לא, איך האוטו מתפייד עם מה. חיבור לטבע ולקיימות. עוד משהו מעניין. הלכו לאיזה מעצבת מיפו, שיש לה סטודיו של עיצוב רהיטים, הביאו את זה משם. מאוד מודרני. מאוד נקי. מאוד יפה. העולם מאוד נקי. מאוד מיוחד. אין פוסטרים. חללים גדולים, תאורה לד, חסכונית. גן בוטני. קיימות, גן בוטני. בוא נצא. דרך אגב, יש שם זכוכיות בחוץ. זה לא, זה יוצא לרחוב, אבל לא ישירות. לא, זה לא יוצא לרחוב. אבל לא ישירות, לא, זה יוצא לרחוב. לא, זה לא יוצא לרחוב. הכל בתוך האולם. מטפטף וקר, כפיר. שמעת הציפורים. קרה.
מקום יפה לשבת בו בקיץ. אתה מקבל את הלחות? תנשום עמוק, כאילו אתה ביער. אני שונא לחות. לא, לא, זה לחות טובה. זה לחות טובה. היא טובה, לחות טובה. כאילו בן אדם מוכר דאודורנטים. לא, אתה נושא... אני שונא לחות. לא, זה לא לחות של קיץ, זה לחות קרה צוננת של חורף, של יער. הכל פה אמיתי, אגב. אני חושב איזה ציפור עשתה לי... היה פה גנן לפני כמה דקות. אני חושב איזה ציפור עשתה פה משהו. כן, יש פה סאונד של ציפורים. יש פה לחות של ציפורים. אבל מגניב. בדרך כלל בזה לשלשת. לא, לא, בוא לא נדבר על זה. אין פה לשלשת. קח אותי לחדר המסירה, או שרגע נציץ על המכונית. בוא. אוקיי, אחריך. אז אתה רוצה לרדת למטה לחדר המסירה, או ש... כן, בוא תן לי בריף. בריף. אז זהו. כבר היינו ב... נכון, פגשנו את הדבר הנחמד הזה לפני... כמעט שנה. כמעט שנה, באפריל 21. שמע, תקופה סופר מאתגרת לעולם. כן. אפריל 21. אבל אז זה היה באולם אחר, בתל אביב, שהם רק בחרו להציג את הרכב ולא יותר מדי. אמרנו שני דגמים, גרסת סטנדרט וגרסת פרימיום. כן. הרכב C-סיגמנט, בסיס גלגלים 280. מכובד. כן, באמת זה. עיצוב חיצוני, יש בו גם וגם, אתה זוכר, אמרנו, כשראינו את הסקייוויל ואמרנו, תראה, היא לא נראית חשמלית מוזרה. גם זאת לא, התחלנו להתרגל אליה, אבל עדיין יש בה מי החשמול שאתה אומר, אוקיי, היא שונה, היא מיוחדת. בראש ובראשונה החזית שלה. כן, אין גריל מקדימה. עם הגריל האטום והכל, הלוגו היפה הזה שנמצא מקדימה, פנסי לד, כל מה שצריך. לכניסת אוויר, בטח כן. לקירור של הסוללות. כן, אבל פה זה אטום. אבל פה אתה רואה את ה... זה השקע... דינה. שקע טעינה, בדיוק, ACDC. יש לנו טעינה מהירה? כן, בטח, אתה חייב. כמה? ACDC. כמה הוא יודע לקבל? כמה הוא יודע לקבל? תכף אני אבדוק לך. לא צריך, הבנתי. לא, לא. ביתית, מהירה? כן. אוקיי. סוללה 63 קוטש. סולידית. נותנת טווח. תיאורטי, WLTP 400 בסטנדרט, 410 בסטנדרט, כי החישוקים אחרים, 400 קילומטר בפרימיום. אמיתי, יהיה סביב ה-350, 60, 70, 80. בסביבת 0 מעלות. איך קורפל אומר? תהיה נחמד לסוללה. כן. והסוללה תהיה נחמדה אליך. בסביבת 0 מעלות וטמפרטורות נמוכות, אתה תוכל עוד גזירה. נכון. אתה אוהב את ה-0-100? 7.5 או 7.8, תלוי באיזה גרסה אתה נוסע. סולידי. מומנט 31.6, אבל ההספק 204 כוחות סוס. מהירות מרבית רק 163 קמ"ש. לא נראה לי שתאחר במהירות הזאת לאנשהו. לא. חישוקים? דיברת? ראית? לא. של מי הצמיגים? צמיגים של קופר, קופר טיירס. ואני תוהה... זה קופר SUV, צמיג כאילו שמיועד ל-SUV. כן, מנסים היום לייצר ממש, להתאים אחד לאחד את הצמיגים למכונית, גם חשמלית, גם משקל. אגב, כמה המשקל שלה? זה ג'אן 19 לאוטו הזה. משקל עצמי, טון 770. לא נורא. הסוללה קטנה. לא, כן. הסוללה קטנה. נכון, נכון. אתה זוכר את הטעינה? כמה... מה זאת אומרת? כמה זמן? לא, כמה יודעת לקבל. אה, לא בדקתי. תעשה את זה. אני אבדוק. אני אציץ פנימה, אנחנו עוד רגע ניקח לנסיעה. אבל אתם יכולים לראות ולחפש את הוולוג הסטטי שלנו באירוע השקה. הכל שם, גם מקדימה וגם מאחורה. מה שאני זוכר זה את שורת המושבים המאוד מאוד מאוד מרווחת. גג שמש, גג פנורמי גדול, נפתח. אני הולך לשאול רגע חבר, אתה תשמע אותי בטח בזה, אז... לא? יש לנו שקע טעינה כאן, אנחנו תרף נגיע עם המספר, זה לא... אל תתעכב על זה עכשיו. כי זה הטריד אותך, או שרצית לגרש אותי ושלחת אותי למשימה... הטריד, זו מילה קצת גדולה. העסיק. מה, אתה עושה לי בדיקה ביטחונית עכשיו? לא יודע, זה לא עובד לי אף פעם. לא, זה לא עובד. לא, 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 יש, אמור להיות. זה לא עובד, כי אתה צריך לעשות וללכת אחורה. אני רוצה, אז...
אל תעשה הנחות. מי אמר לך שזה עובד ככה? זה אמור לעבוד, אני חושב. תבדוק. פעם לא עובד, אני ממש מרגיש שמתנכלת לי השיטה הזאת. כן, זה אמור לעבוד. אמור לעבוד, זה פעם לא עובד לי. אמור לעבוד. זה בטח על מהאמצע, שאתה נותן ביטה והולך. בדרך כלל זה טוב. נפח את המיטה, נדבר אליי. 400, תן לי. 450. זוכר את החם וקר, את המשחק הזה שהיית ילד? חם וקר, אז כמה אמרת? 400? 52. 36. 400 היה נכון, השתיים היה נכון. 26. לא, אמרת לך 400 היה נכון, והשתיים בסוף היה נכון. זאת אומרת, זה 400, 2. 32. בול! תודה רבה. גדול. שיחקת אותה. אבל אם משקיבים את המושבים? 1,355 ליטרים. זהו? כן. מה פתאום? למה לא? אם משקיבים את המושבים האלה? כן. כמה? זה מה שבאתי, 1,555. אה, 1,500. בטח, 1,500. כן, זה המספר. טוב, בסדר. קח אותי לנסיעה. משהו מבפנים טיפה? נסיעה. תוך כדי נסיעה. טוב. תיפרד יפה. ביי ביי. מכאן יורדים לחדר המסירה. זה צריך גם לעשות... יש פה ריח ממש ממש תהליך. טוב. הכל מעץ. של התיידדות עם הטלפון, לא? אני יעדד אותו. איך אני... זה? לוחץ על הברקס. והאוטו הותנה. בועז מקבל את הדריך האחרון, לקראת המסירה. בועז מתרגש. אתה נוגע בברקס, האוטו נדלק. זה קיים בעוד מכוניות, אתה יודע. לא, אין... זה קיים בעוד מכוניות, אתה יודע. ואיך אתה מחווה אותו? מה? נגיע בגז. מחווה אותו? אני אראה לך. אתה יודע שזה קיים ב... לא יודע אם זה קיים, זה מגניב. שלא צריך ללחוץ סטארט-סטופ. אבל תתרגש, אני לא רוצה להרוס לך. רגע, לפני שאתה משחק, אני רוצה להרוס לך. כן, אנחנו לוקחים את הגרסה הזו, גרסת הפרימיום, גרסת הטוטון, בעצם הגרסה הבכירה ביותר. 184 אמרנו. סך הכל מכונית בעיניי יפה מאוד, ולחשוב שזה מותג שנולד לפני 5 שנים, 2017, וכבר הביא מוצר כזה, שזה מדהים. יהיו 6 גם בדרך. כרגע לא צפויה גרסה עם דווח ארוך יותר, זה long range ל-U5, בעיניי קצת חבל, זה ממש על הגבול. אבל אם הצרכים שלכם מונים, והדווח הזה עונה לצרכים שלכם, אז אתם פיקס. תאורת לד מקדימה, יפה, חתימת אור יפה. ראיתם את החתימת אור גם מאחורה? ואם לא, אז אני אחזור במיוחד בשבילכם. מאוד אופייני היום, הפסים האלה, פס שעובר מקצה לקצה. אתה חייב להחזיר לי חוב. למה לא נפתח לי קודם, אתה יודע? כי האוטו המפונק רוצה שיהיה לי מפתח. לא מבין את הדבר הזה. הוא לא מפונק, הוא חכם, אתה פחות. הוא אומר, מה אתה בא לפתוח לי בלי מפתח? אז יאללה, בוא נראה אותך, טייק ראשון. אני צריך... האוטו נעול. לנעול. יפה. כן. הרבה זמן הוא ננעל. אנחנו תכף נפרט גם על האפליקציה החדשה שלהם. לא, טבעת יותר עמוק. צריך לפתוח, ואז... לא, מה לפתוח? זה צריך להיות סגור האוטו. טבעת יותר גבוה, יא עצלן. לא לבעוד בו. בעדתי באוטו. יותר עמוק? לא? בוא בבקשה. הנה מדגים. הוא מגיע עם האוטו? זה אתה. זה אתה. אתה הבעיה. לא, אני אומר, נחתוך לו את הרגל, ניקח אותו איתנו. אני אומר לך, טבעת, אתה בעת באוטו, ממש בעת אתה בו. אתה אמרת טבעת. טבעת, תניף, אוקיי, אני צריך להיות אותך יותר ספציפי. כן, בוא ננסח. לנעול? לא, אתה לא צריך לנעול. שנייה, עצרו. תראה, שהאוטו... אין עצירות עצמו. אוקיי. אז צריך לתת לו את ה... רואה? כן. עכשיו שים לב, זה לא יעבוד לו. צריך לתת לו להרגיש את הרגל. לא להרגיש, שהחיישן יראה... חולה על הכלל. יראה את הרגל שלי. זה הסיטואציות שאני אוהב. אנחנו יכולים ככה עד שבוע הבא. או! או! בוא נפרוש בסי.
יאללה, תסגור. אני יכול להוריד אותך בפזץ, אתה למטה גם כן. אני עובר לדלת האחורית, וזו אחת הדלתות הגדולות ביותר שראיתי. אתה כבר רוצה לנקוש? אני בוודאי. נו, יאללה. ממש בקטנה, תפתח. בבקשה, חביבי, זה אני יודע. הידלות שקורות, הן יוצאות, אירודינמי. זה קל. וכולי. זווית פתיחת דלת. אני לא חושב שמישהו בעולם הזה יכול להתלונן על כניסה צפופה, אני יכול לזנק פנימה. איכות החומרים מאחורה מאוד מפתיעה. הם מגדירים את זה סמי פרימיום. סמי פרימיום, נכון. אני מסכים איתם. הם חכמים. לקרוא לזה פרימיום זה יומרני. יומרני מדי. אבל זה לא סטנדרט. זה לא סטנדרט בייסיק. בדיוק. נכון. הסמי פרימיום זה הגדרה יפה. יש לנו פה פס, תאורה, לד קטן, מאוד מאוד... אלגנטוש? אלגנטוש. אתה בטוח שזה לדי? כן, כן. ראיתי את האור קודם דולק. אוקיי. דלת יפה, תתרוק לי בבקשה. מסיבית מאוד. מאוד מאוד מסיבית. ראוי. בסוף אני אסמיך... לא, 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 לא. למה? עזב, עזב, ככה טורקים. עם האנרציה של הנטרקת. למה טורקים? תן לי להראות לך. הטורקים. ככה טורקים. טריקה טובה. בוא נבוא רגע לקדימה. לא, אתה רשע. אתה באמת רשע. גם פה פתיחה... אין לך טיפת חמלה. לא, יש בי המון. אותם חומרים מקדימה מאחורה זה הצערה. הצהרת כוונות ברורה, מבחינת מושבים חשמליים. בעיקר כי אנחנו יודעים שמאחורה... בגרסה הבחירה כרגע. מחושמל. בעיקר כי אנחנו יודעים שמאחורה לוקחים לעצמם כל מיני הנחות, ואומרים רוב הזמן מקדימה, אז בואו נשקיע מקדימה, כי מאחורה לא יושבים רוב הזמן וזה, נכון? אז אתה מקבל פה איכות בדלת, גם האחורית וגם הקדמית. חלונות מאוד גדולים, נדיבים, למרות שקו החלונות יחסית גבוה, הרבה מאוד אור נכנס. עם מסגרת, בשונה ממכוניות אחרות שהן נטולות, אז עם מסגרת. כאן הדבר... זה עוד לא הבנתי אותו עד הסוף. זה מתלה. מתלה? כן. אתה יכול לקבל כאן... לסקיות? אתה יכול לקבל כאן... אבל יש לי תקפפות ואפשר? אתה יכול לקבל כאן תקפפות, או מתלה לתיקים. מה זה לקבל? זה מתלה. כן, ואיפה אתה... אם אתה רוצה את זה בתצורת תקפפות, אתה יכול להזמין ולקבל תקפפות. באמת? כן. אוקיי. יש דבר כזה. נראה לי שאתה קצת... לא, לא, לא. יש לנו סייען. טוב, כל מה שקורה בפנים... אם אני רוצה תקפפות, אני יכול לקבל תקפפות, נכון? זה לא חייב להיות רק מתלים. צדקתי. צדקת? כן. ביום שלהם תקפפות לתת, נקבל גם תקפפות. יאללה, בסדר. אנחנו נדבר על האפליקציה שלהם בקטנה, בבקשה. נכון, יש שם אפליקציה חדשה שנמצאת כרגע בשלב, נקרא לזה, הרצה כאן בישראל. נכון. שיש בה הפעלה מרחוק, יש בה הפעלה של מיזוג, פתיחה של האוטו, סגירה של האוטו, נתונים על הסוללה, על הטעינה, הגדרות, כמה אתה רוצה שהאוטו יעבוד המסגן בזמן שהסוללה ברמת אחוזים כאלה או אחרים, כדי שזה לא ידפוק לך את הטווח נסיעה. ועוד משהו יפה. זה שאתה יכול ששליח יגיע לפתוח לו מרחוק, הוא יכניס את הדברים שלו. עוד דבר יפה, אתה יכול, במקום לתת לילד את המפתח, להעביר לו את האופציה לפתוח את המכונית עם הטלפון שלו בזמן מסוים. אתה נותן לו הרשאה. בדיוק, בזמן מסוים. וזה דברים... ואז הוא בא עם הטלפון שלו, פותח את האוטו ונוסע. מה שמדהים, שכל שירותי הענן הזה עובר דרך אירופה, והשרתים לא יושבים בישראל. נכון. לכן זה יותר פשוט עבורם לעשות את הדבר הזה. וזה בכפוף לרגולציה האירופאית. בהיבט של סייבר גם. ואנחנו היום כולנו תחת הדיבור הזה של כניסה לפרטיות של אנשים בטלפונים ועוד ועוד. בוא נגיד שאם NSO ירצו להגיע אליך... NSO עכשיו בחופשה. בחופשה. הם בחופשה. נוסעים? ניסע, בדיוק. ניסע. ואיך שאתם אוהבים שאני אומר, יצאנו לדרך. אני בחרתי באקו. מצבי נהיגה, מה יש לי פה? אקו, ספורט עכשיו, אופה, הרגשת? חץ, חץ, חץ. נורמל. תן לי ספורט ולחיצה. עם החשמל הזה, אלוהים מדהים. אין מה לעשות. אוקיי. אין מה. לא קיצוני משוגע. לא, לא, אבל זה... אבל אתה מרגיש את הבוס. כן, בדיוק. בשביל לקבל תגובה כזו במכונית בנזין, אתה צריך... כי זה לא יכול לצבור. צריך עבודת, בעצם... צריך עבודת גיר רציני, צריך המון אלמנטים, שפה זה פשוט בלי מתווכים, נקרא לזה ככה. ויש מי שיגיד שזאת חוויית המצב ספורט במנוע בנזין. בדיוק, השאלה היא כזו. השאלה היא כזו, והיא שאלה אפילו, אתה יודע... אנחנו דנים בה בלי הרף בשאלה הזו. השאלה, אם אתה רוצה להגיע לנקודה שלך מהר,
או שאתה רוצה, לא אגיד ליהנות, כי יש כאלה שיהנו בחשמל, אבל הדרך היא יותר חשובה לך מלהגיע, אוקיי? כאילו זה אומר, כשאני אומר להגיע, זה 0-100, להגיע תוך 3 שניות, או אתה אומר, לא אכפת להגיע תוך 4.5, אבל אני מקבל ויברציות וסאונד והכל. זה, באמת שזה דילמה. זה יותר איך להגיע מאשר... ואין עליה תשובה, בועז. כמה לא? לא. אין עליה תשובה. יש תשובה. אין תשובה. כל אחד זה התשובה שלו. מבחירתך? בדיוק. זו התשובה. אין תשובה כללית לכולם, אז תתקדמו. וכבר אמרתי יותר מפעם אחת, אסור, בתכלית האיסור, להשוות מכוניות בנזין למכוניות חשמליות. החוויה היא לא דומה בכלל. זה עוול גם לזאת וגם לזאת. הנה, בבקשה. בוא נעשה את הפתיחות, נדליק אותה. לא, אנחנו לא עושים פתיחות. לא, אנחנו לא עושים לא פתיחות ולא סגירות. טוב, אז איננו כאן, נוסעים כבר מספר דקות. נוח. קודם כל, בוא נתחיל בזה. נוח מרווח. אוטו מאוד נוח. תראה את הראשייה הזו שיש לך, זה כמו קורסה של שייך. ממש. תמיכה והכל וגדול ויפה. מרווח רגליים פה... מצוין. זה כשהפלטפורמה שלך היא חשמלית, ואתה יכול לדחוק את כל החלק הקדמי בפנים קדימה, ואת האחורי, אחורה, ואתה מקבל נפח עצום. כן. ואז אתה מייצר את המרחב הזה. נכון. אז המרחב, אני אומר לכם בכנות, אני אפילו לא קופץ אחורה, כי זה פשוט מרווח בטירוף. אין דברים כאלה. כשהיינו בסטטי באולם, אז אתה זוכר, עמדנו בפנים. זה, אתה נכנס מאחור. ואתה... וזה, אגב, זו הייתה החשמלית השנייה שפגשנו כאילו, או יותר נכון, הסינית השנייה שהגיעה לישראל אחרי MG, הם הגיעו, וזה עוד היה לנו מוזר, כי פתאום אתה מבין מה זה הפלטפורמה החשמלית ואת היתרון המובהק שלה. אז זה קיים כאן ביג טיים, ואני טועה, הוא טועה, תגיד, זה הזמן שלך לדחות. אני טועה, אני שואל. אני חושב שבחינת המידות, אם היו לוקחים את שורת המושבים השנייה ושמים אותה על מסילה, היה אפשר בקלי קלות לעשות 5+2 מאחורה בשביל האקסטרה מי שהיה רוצה. ואז מי הקונט היו 7? לא, זה 5+2. לא, אבל 5+2. +2, אה. ועזוב, היו 7 תהיה יותר גדולה בבסיס גלגלים, יותר מרווחת, יותר הכל. אבל אני חושב שבאמת בקלות היה אפשר להכניס פה עוד 2 מושבים מאחורה. זה דעתי, לא יודע מה הם טוענים, מה הם חושבים. אני כפיר הקטן מנתניה סיטי. הם הולכים על רצפה, רצפה 280, CSUV, זה מה שהעולם רוצה, זה מה שהעולם קונה. שם נמצאת המאסה, ולזה הם הלכו, חביבי. כן. דבר איתי על חוויית נהיגה. מאוד טכנולוגי, קודם כל, חוויית השהייה פה, מאוד טכנולוגי, רגע, רגע, חכה, אני מחלק לפרקים, מי מנהל את האירוע? אתה. תודה. אבל אני אגיד מה שאני רוצה. חכה, זה טוב, זה עולם שלם, זה אי אפשר ברפרוף. חוויית הנהיגה, הרעש, הבולמים, ההגה. סבבה, סבבה, סבבה. אבל... אין שום מכשול. אני לא רואה פה איזה יתרון, אתה יודע, זה לא בולמים אדפטיביים, בולמי אוויר, כמו בהרבה מכוניות. היא קצת קפיצית לי. היא... קצת. תשמע, אנחנו על הג'אנט 19. זכור את זה. עדיין, ג'אנט 19 זה לא כזה גדול. בוא, זה לא ג'אנט 23. אוקיי. אבל תראה, בורות, היא אוכלת אותם בסדר, לא מושלם. אין שם שום דבר, אתה מרגיש שאתה עובר על הבור, מה לעשות? אתה מרגיש את הבור בישבן שלך. אין מי שלא. מצד שני, כי אין לה את הבולמי אוויר. אתה הרגשת את הבור הזה? הוא לא ריסן אותו כמו שצריך. אני לא בטוח, בוא נראה עוד אחד. אנחנו על כביש 5, נוסעים מזרחה. אם אתה עובר מעל בור, אתה מרגיש שעברת מהבור, לא ריחפת מעליו. הרגשת את זה. זה לא היה ריסון מצוין. הוא לא היה ריסון גרוע, לא נהרגנו פה ולא זה, והוא לא היה קפיצי והכל. אבל דבר שני, יש לי איזה רחש פה כזה, בדציבלי, אולי אני כמו יש לי שמיעה של כלב. רגע, בוא נכבד המזגן. לא, זה לא מהמזגן. יש איזה ממש קטן, אולי זה אני האוזניים שלי, אני לא יודע, יכול להיות שיש לי אוזניים של... כבר סיפרתי לך שבכל 10 שנים בן אדם מאבד תדר. אני אתה מרוויח תדרים, לא מאבד אותם. אבל לא, אני רק אגיד שזה לא באמת מטריד. זה משהו שפתאום שמעתי וזה עכשיו מציק לי. אתם מכירים שאתה שומע איזה משהו... יש לך איזה טינטון כזה באוזן. נכון, נכון. מודה. נוחת ישיבה נוחה, מושבים חשמליים כדי לסדר את זה כמו שאתה רוצה, גם אצלך דרך אגב חשמלי, לא רק כאן. נוח, רך, שליטה יפה מאוד, הקורות פה מעט רחבות, אבל זה לא בדיוק מפריע לי. המראות על הדלת והחלון הקטן הזה כאן בצד מגדיל לטווח הצדה הראייה. יש לך שם מצלמה, בוא נראה את זה. מצלמה, כאן. הוא נזף בך קודם, נכון? מה הוא אמר לך? מי?
המכונית, אל תתעסק, הוא אמר באנגלית. לא, בהתחלה, כשאתה מתניע, הוא אומר לך... תתרכז בנהיגה. תתרכז בנהיגה, ואז תתעסק בטלפון. זה היה נזיפה כזאת. זה מה שהוא אמר. כן. בכל ציווי כזה. זו הייתה נזיפה כזאת, בעיניי. הנה, עכשיו כביש סבבה. דבר אליי בטיחות בו אז. ציון 7. 7 משרד התחבורה. 7 משרד התחבורה, 3 כוכבים במבחני ריסוק. בואו נדבר על הפיל הזה. הם בחרו להגיש את המכונית למבחן הריסוק ללא כל האלקטרוניקה שהגיעה אחר כך וההתאמות שלה, אוקיי? זה אומר שבמבחני הריסוק, שהיא קיבלה 3 כוכבים, מאז הם עברו את העדכון כל הטכנולוגי. נכון. ואם היום הם היו מגישים, סביר להניח שהם היו מקבלים, לא יודע אם 5, אבל ציון יותר גבוה. את הכוכב הרביעי בוודאות. אם אתה רואה את הרשימת פיצ'רים שלהם, עם מצלמות ובלימות וקרוז קונטרול והתראות כאלה ועייפות, יש להם פה הכל. כי מבחינת הכל. ההגנה הפסיבית היא טובה. יורו אינקאפ זה כבר לא ריסוק. כן, יורו אינקאפ זה מצלמות וטכנולוגיה. נכון. זה יורו אינקאפ היום. מעניין למה הם הגישו את זה איזה ככה. איזה ציון אתה מקבל על הגנה על נושאים, איזה ציון אתה מקבל הגנה על הולכי רגל. כן. מעניין למה הם הגישו את זה ככה, למה הם יערו נורא. לא יודע. שאלה מעניינת. לא יודע, לא יודע. בסדר. מניח שבאייז'ן קאפ של סין, הם היום מקבלים ציון הרבה יותר גבוה, אצלהם בבית, אבל גם מעניין עוד יותר. לא, אבל הם רוצים שוק אירופאי. מה המכנה משותף בין בדיוק, בין היורו אין קאפ לבין האייז'ן אין קאפ. נכון, ויש גם אוסטרליה אין קאפ. יש גם אוסטרליה, רק האמריקאים. הם בקצב שלהם, הם יש להם את שלהם, והם אגב, הם מחמירים מאוד. הם מאוד מחמירים. בסדר, אז זה המצב בבית הבטיחות, זאת אומרת, אני לא מרגיש לא בטוח פה. לא, לא, עוד פעם, ציון 7 של משרד התחבורה. כן. שמשקלל גם פסיבי וגם אקטיבי. אלה הם... שכחת ילדים. שכחת ילדים, נכון. מניעת שכחת ילדים. נכון, אבל... זה בטח יהיה. אני רוצה, לפני שאני לוקח אותך לחלק הטכנולוגי, אני גם לא רואה איקול, כן. ואם תחזיר את המזגן... אם תחזיר את המזגן, אני מאוד יעריך את זה. אני אחזיר. הבדיקה שעשית נהדרת, אבל אני פה מתבשל. ראית את הפאנל? מאיפה עושים את זה? בדיוק לשם אני רוצה לקחת אותך, אבל לא לפני שאני אעשה את מה שאני צריך לעשות. תנקוש פה! מה ש... יד הנפץ. Do it. קודם כל, אני לא אנקוש, אני אקמת. יש קרקוחים קלים עד זניחים, אבל הם שם. אחרי הראשון זה נעלם, כנראה הדקתי את העסק. הדקת אותו אז היום, נכון. זה לא נמצא, זה לא משהו שאני רוצה להתלונן עליו. באמת זה לא משהו שאני... זה מאוד סוליד. החומרים גם רכים, טובים, גומי רך. נכון. גם כאן הציפוי הנחמד הזה, והתפירות האלה. אני באמת מרגיש פה את ה... אני לא יודע אפילו אם להגיד, אמרנו סמי פרימיום. כן, זה בדיוק שם. אני הייתי אפילו הולך ל-0.7 פרימיום כזה, אולי, לא חצי פרימיום. כן. יש להם. כן, יש להם את העניין הזה. עוד דבר מאוד מעניין, כפיר, וחשוב שתדע אותו. כן. הסוללה תומכת במנוע. אורייט. וכל שאר היוטיליטיז, גג, זה, מגיע מהמצבר של 12 וולט. הבנתי. שזה חשוב. אוקיי, הבנתי אותך. מה על ה... אגב, טעינה, הבנתי, כמה היא יודעת לקבל? היה לנו איזשהו חוף קטן. 90. 90 קילוואט. היא יודעת לקבל 90. בטעינה... זה המהיר, זה בדיסי שלה. נכון, בטעינה ביתית היא יודעת לקבל... בטעינה ביתית היא יודעת לקבל... 32 אמפר, 6.6 קילוואט. אוקיי, כן. חד פאזי. 6.6 קילוואט. זה איטי נורא. היום התרגלנו ל-11. היא 60, זה אומר, אם היא 60, אתה טוען אותה ב-6-6, זה אומר ש-8-9 שעות. כן, היום הסטנדרט הוא באזור ה-11. 8-9 שעות. אני מניח שזה בעתיד נראה שיפור. אני לא בטוח שזה משפיע יותר מדי, כי אם שמת בלילה, אז... שים אותה בערב שאתה מגיע מהעבודה, בבוקר היא טעונה, הכל בסדר. גם אף אחד לא מגיע ל-0, אתה יודע. מ-20 עד 80 היא מגיעה תוך חצי שעה, כמו כולם, טעינה מהירה, יודעים לעבוד עם כל החברות שהשוק מציע. הכל בסדר, יש לה גם טעינת סוכה. אתה יודע איך אנחנו קוראים לסוכה הזאת? תוריד כבל מהבית, 220. יש כבל כזה גם. מעולה. עם כבל עם... ביתי כזה. עם מתאם, בדיוק. חבר אותו לשקע של הקומקום. רק שם, זה מוריד מ-32 אמפר ל-11 אמפר. אוקיי? שזה אומר פי 3 זמן הטעינה. כן. אל תשתמשו באופציה. אתה יכול לתת לי הצד ביניים ולעקוף את הדבר הזה? כן. אני על אקו, אני אעבור לספורט? בבקשה. אין לי לא ספק, העניין הזה זה... בואו נמשיך ונעבור, בואו נדבר על הפיאנו בלק בחדר.
בוא נדבר על הפסנתר שבחדר. הרבה, הרבה פיאנו בלק. הרבה פוטנציאל להפקה ואתה יודע, לגרגירים ואבק ו... נכון. וזה, נכון. בשפע. הם הלכו, תראה, הם חברת, הם סטארט-אפ. והטיקט שלהם, קודם כל, יש כאלה שלא יאהבו את זה, זה קודם כל מה שנקרא, איך אמרו, אייפון על גלגלים. אז אני חושב שאתה חברת סטארט-אפ, העניין של הממשקים האלה הם חשובים מאוד, ואתה בהחלט מרגיש כאן את הממשקים האלה. כאילו, כל המזג, כל המזגן נמצא לך כאן, יש לנו חימום למושבים. פאנל שלם בטאץ'. ויש לך פה למטה, ויש לך טעינה אלחוטית גם, נכון. למי שרוצה, ושקע USB, ו-12 וולט, והכל נשלט כאן. פה גם מאוד איכותי, גם באור שמש ישיר. אנחנו מקבלים באמת תמונה קריסטלית איכותית. כמה מסך? 10? 12 אינץ', חביבי גדול ויפה. באנגלית אבל. הכל באנגלית, שום דבר לא תורגם לעברית. תראה למשל, שדיברתי איתך על היוטיליטי, רק למשל פתיחת גג. אני לא אוהב את זה. מכאן. לא אוהב את זה. בסדר, כל אחד. הנה, יש לך את הרפיד קונטרול. אבל אתה יכול מכאן, קחת את זה אחורה. כן, אני רוצה את זה פה למעלה. אני הייתי רוצה את זה. אתה אוהב את זה כאן. טוב. כן, מה? אני יכול לעצור. ולקחת את העיגול קדימה. ולסגור. לכיוון הקלוז. כן, ופה זה הווילון אגב. פה זה השליטה על הווילון. נכון? כן. הכל בעברית צריך להגיד, הם טוענים. שיהיה עברית. ששאלנו מתי יהיה עברית, הם לא יודעים. זה יכול להיות 2023, 2024, 2030, 2050. יהיה. הנה, קבל פה, דרייבינג מוד, אקו נורמל וספורט, אנרג'י ריקאברי. אנחנו רוצים שהריקאברי יהיה היי. אתה רוצה רגנרציה אלימה. נכון. אוקיי. EPS, Electric Power Steering. אתה רוצה, יכול לכוון את התגובתיות של ההגה. מעולה. ללייק, למדיום או להבי. תמיד אנחנו אומרים, הגה קל, הגה כבד, הגה אדיש, הגה לא אדיש, רגיש. אז הנה, אתה יכול לשלוט גם בעניין הזה מפה. אתה ממשיך לשחק פה עם הפרמטרים, safety hint, רמז. אני, יש לי קצת בעיה עם כל האנגלית. מה? כי אני חושב שיש הרבה אנשים ש... זה עניין של להתרגל. לא, לא, זה לא עניין של להתרגל, כי אולי יש הרבה אנשים... מה? כמה לא היה להם טלפון? סליחה, לא היה להם עברית בטלפון. אני מדבר עכשיו. טוב. ברגע שזה לא בעברית, אוקיי, סביר להניח שהרבה אנשים... לא השתמשו בהרבה מאוד מאפיינים. הם הלכו למאפיינים הסטנדרטיים שהם מכירים, אוקיי? Mm-hmm. אבל הרבה דברים שהם לא יבינו עד הסוף, הם לא השתמשו. אתה אומר, הם יפספסו. הם יפספסו, כן, בדיוק. כן. אני חושב שזה המצב. כן. מי שהאנגלית שלו שוטפת ומצוין, אז זה סבבה לו. ולכן אני חושב שהעניין הזה, לתשומת לבכם, תטפלו בעניין בעברית, ויפה שעה אחת קודם. המסכים שם גם מאוד מגניבים, כמו... קעור כזה. כן, לא, זה לא קעור, זה כמו הטלפון של סמסונג שמתקפל. המתקפל, לא, אבל זה הכל יחידה אחת. נכון, נכון. אל תנסו לקפל את זה. לא, אל תנסו לקפל את זה. אבל יש לך... זה קעור, זה יפה. יש לך שליטה על כל התפריטים שם, שמאל וימין, או שזה... יש לי שליטה... אני לא בטוח שיש לי שליטה. כלומר, בצד שמאל יש לנו את ה-TPMS, צמיגים. בצד ימין יש לנו את המולטימדיה, כאילו את הרדיו וכולי. אני מניח שפה יש לך את השליטה, אבל יש פה, עקרונית, את כל המידע אני חושב שבן אדם צריך שיהיה לו. פשוט ככה. כן, זה מחולק, הרדיו פה בצד ימין, כמו שאמרת, נתוני הרכב, המהירות באמצע מוצג יפה. הכל נמצא, הכל שם. הכל נגיש. גם השמירת מרחק בבקרת שיות אדפטיבית, אתה רואה את זה. בוודאי, בוודאי. אתה אוהב את הממשק הזה? אני אוהב אותו, לא הספקתי להתרגל אליו באופן מלא עדיין, אבל אני אוהב אותו. הוא מודרני, הוא מגניב. הקרוז קונטרול מכאן כמובן, שמירת נתיב מכאן, הנה אני מפעיל אותה או מנתק אותה, יכול לעשות את זה מכאן, כמו כל מכולית אחרת, לא המציאו איזה משהו שאין במקום אחר, אחי. דרך אגב, האוטו הזה, ספציפית, כבר עבד. אנחנו נמצאים פה כמעט על 12,000 קילומטר. כן, אבל בעולם החשמלי שאומרים לך טיפול ב-100,000 זה לא משנה. אני רוצה לדבר על סוגיה אחרת. נכון. אני רוצה לדבר על סוגיה אחרת. לא, אבל שזה לא קיבלנו אותו מהניילון כי לא כל עובד, זה... יש פה אוטו שכבר... 12,000 קילומטר. השתפשף? אה, זה כלום. זניח עד לא קיים. איך אומרים החבר'ה? נפתח. לא, לא, זה כלום. לא נפתח? אני יש לי איזה משהו להגיד, ואני מניח שאתה לא תאהב את מה שאני אגיד. אז אל תגיד. ואני אגיד את זה בכל זאת. אוקיי. כל נושא בידוד הרעשים כאן, אתה יודע, אנחנו אמרנו שבחשמלי, ברגע שרעש המנוע וכל השאר נעלם, פתאום אתה שומע צלילים אחרים, זה כמו עיוור או
שפתאום חוש ריח שלו או השמיעה מתחדדים. מתחדד. אז אותו דבר, רגע שנעלם המנוע והרעש של המנוע לא קיים, פתאום אתה שומע, ואני חושב בשביל חשמליות, ביחס לחשמליות אחרות שנעזרנו, אני לא אגיד מי ומה, הבידוד הרעשים כאן הוא לא מהמצטיינים, הוא לא נורא, הוא לא נורא, צריך לזכור, הוא לא נורא, הוא כנראה בכל מכונית קונבנציונלית אחרת הוא היה מצוין, אבל בשביל מכונית חשמלית יש נקודה, יש מקום לשיפור בעיניי. גם מבחינת רעש בבתי הגלגלים, חישוקי 19 אינץ', מראות, רחש, אתה שומע את המכוניות עוברות פה? תשמע, המכונית עוברת לידך, תכף היא תעבור, שמעת אותה אבל, והחלונות סגורים, הכל אטום. כן, כן. זה משהו שאולי לא היה במכונית אחרת. אני לא מתנגד למה שאתה אומר, אלה עובדות. מצד שני, השאלה אם זה מפריע לך או לא. זה הדיון. בסדר שאני אחיה גם את הסביבה. לא, אני יכול לקחת את מה שאתה אומר ואפילו לשדרג את זה, למעלה. במחיר הזה, האם זה משהו שאתה אומר, זה דיל ברייקר? והתשובה היא לא. ממש לא. יפה. ממש אז לא. אז זה הכל מתנקד לשם. האם זה גיים צ'יינג'ר? אבל צריך, לא. אבל צריך, אנחנו צריכים לומר את הדברים כהווייתם. כן. ובסוף אתה תגיד, אוקיי, במחיר הזה, אם היה עולה 300 אלף שקל, אומר, ב-300 אלף שקל הייתי מבקש, נקודה. בידוד מלא, אטום. נכון. שובי דובי. שובי דובי דובי דובי. שובי דודי. דובי דובי. שובי דודי. אתה צודק? לי זה לא מפריע לחיות קצת את הסביבה, אין לי בעיה עם זה, זה בסדר. לא רועש מדי, לא סוען מדי, גם היא לא צועקת מדי. משמיעת ההתראות שלה בזמן זה בסדר, כל המצלמות 360 שלה, נכון. היא באמת, באמת... רק צריך לומר שיש לנו... חווייתית שכזו. יש לנו מיזוג אוויר מפוצל, שמאל ימין, מאחורה. מאחורה יש רק פתח מיזוג אוויר, אין פליטה על טמפרטורה. אין אזור ישראל. כן, יש שם שקע טעינה אחד, USB אחד, שזה גם אני חושב לא מספיק. הייתי מצפה להרבה יותר. אחד יש שם? יש אחד. באמת? כן. עיניך אחדות קלטו USB אחד? אני ממשש רק להיות בטוח, כן, יש USB אחד. ואין אפילו 12 וולט, את כמה שאני ממשש וראיתי קודם, אבל אני... אתה יודע, תמיד מערער ומערער, גם בעין וגם בהי. ולכן, לדעתי, מתבקש. במכונית שהיא נחשבת טכנולוגית וחשמלית ונבנתה מאפס. ושוב, האם לא תקנה אותה בגלל שיש לה רק USB אחד מאחורה? לא, קודם כל גם לא היה, לא זה, אבל היה צריך להיות במחיר הזה, גם קודם אמרתי על תג המחיר, לשים זכוכית כפולה, שהיא יותר שקט, זה כבר מעלה מחיר. לשים עוד שני USB, זה לא היה מעלה את המחיר. אתה מבין? או כן. לא, זה לא היה. ואם כן, זה זניח. איזה $5? זה לא היה מעלה, בקיצור. ולכן אני חושב שמאחורה היה צריך לקבל קצת יותר שקעי טעינה. המושבים מאחורה ממש נראים איכותיים, מאוד איכותיים. אתה יודע, כל המשחק הזה של הצבעים כאן בעיניי הוא כיפי, אתה מרגיש חי בתוך הסיטואציה. יש לנו פה עמדת... כן, אתה מת על מקום לשים... אתה מת על הטוטון הבהיר הזה, אתה יודע, ואנשים... יש לנו כאן, שנייה בוז, יש לנו גם כאן שטח מכובד. די נאה. די נאה. אזור, שטח אחסון. שטח אחסון. כן, פתח אחסון. אתה רואה שטחים מתים, אני לא רואה כאן, או שזה בצדדים. אני... זה בצדדים, זה פה. זה כמו בניסן שלנו. זה הנקודת חן הזאת, לא. זה כמו בניסן, רק היה בפנים בניסן. לא, זה כמו באאודי. כן, זה לא על המראה. אאודי סקודה, כן, זה פה בצד. אפשר לאהוב, אפשר שלא, זה גם לא דיל ברייקר. להתרגל. התשובה היא להתרגל. אני לא אוהב את המילה הזו להתרגל. להתרגל, אתה יכול להתרגל לחיים בכלא גם. מה זה להתרגל? אני תמיד מצטט אותך שאומרים לי להתרגל. כפיר אומר שאתה יכול להתרגל גם לחיות בצינוק. נכון. אם אתה צריך להתרגל, זה אומר שזה לא היה אינטואיטיבי מספיק. זה מה שאני חושב. כן, אבל... האם אני צודק? אבל בוא, הם לא עשו פה משהו נורא. כולה שם אותם בנורא פה בצד. לא, אתה פשוט אמרת אפשר להתרגל, אז זה... לא, כי אם אתה מחפש במראה, אבל זה כאן, אז זה לא כזה. לא, זה לא להתרגל. זה מה שנקרא לתרגל את העין. בסך הכל, מהמקום הזה, אני לא יודע מה אצלך, מהמקום הזה, החוויה היא טובה מאוד. טובה מאוד. לא מעולה ולא משובחת. טובה מאוד. אתה מסכם לי? לא. אנחנו מסתכלים כאן על המצלמות, יש לנו מצלמת 360 מעלות. אחי, זה מטורף, תסתכל. 3D ו-2D, כן. וזה אולפן, אתה יכול לבחור איזה זווית, אז אתה במאי. כפיר, בוא תהיה במאי, איפה אתה רוצה את המצלמות שלך? בסדר, את העניין הזה פגשנו בעוד מכוניות, הכל בסדר, דבר איתי על איכות המצלמה. מהאמצע. בסדר, אין מריחות, הנה, אתה רואה עכשיו מכוניות עוברות. כן, סעסה קצת לאט. אתה לא אוהב את האין דג הזה כל כך. לא, זה לא קשור אוהב. איכות המצלמה, קודם כל, היא באמצע.
היא באמצע של האיכויות. ראינו יותר טובות וראינו גם יותר גרועות. ראינו הרבה יותר גרועות. היא לא סופר איכותית המצלמה כאן, אבל היא בהחלט מספקת אינדיקציה טובה למה שקורה מסביב. המכונית יחסית פרופורציונלית, אתם רואים כאן, ביחס לסביבה, וזה נחמד. אני לא יודע אם זה HD, בטח לא 4K. לא, זה לא 4K. אבל... נראה לי שזה סוג של HD כזה, כן. כן, אבל... בוא נעביר ל-2D. כן, הנה, אתה בתוך הזה. כן, יפה, הוא קורא שני אחורה. כן, יפה מאוד. טוב, בוא נחזור לענייננו. ראית? זה בור. אתה מרגיש אותו. וואו, לא, אחי, זה בור ניקוז. ברור שאתה תרגיש את זה. אם אני לא ארגיש את זה, מה אני? אתה תרגיש, השאלה היא כמה זה מרסן, אתה נודניק עם זה. לא, זה בסדר. ברור שאתה תרגיש, מה, אתה מחטש. אבל הריסון הוא לא בסין, הוא מה לעשות? לא בקטרה, זה האמת. אמת לאמיתה, רק האמת. אמת לאמיתה בשעתה. הנה, אני עוצר פה, מקום שמותר. למה אתה עוצר? כדי לתת לך 3 דקות מופלאות. על מה היום? משהו מעולם הרפואה, דרך אגב. פתיח? אתה פתיח פנימי. אני לא יודע על מה אבל. על טינטון, על הצפצוף הזה באוזניים. יש אנשים שחיים עם זה כל החיים, זה משגע אותם. כמו המלך שלמה שנכנס לו הזבוב לתוך האוזן, והוא כמעט הרג את כולם רק בשביל הזבוב המשוגע הזה. אבל אני אעשה לך את זה הפעם מדעי, אוקיי? תן לי רגע למצוא. אתה פתיח. לא רוצה. טינטון? באמת, איפה התדרדרנו? אתה פתיח. שלום חברים. שלום חברות. ברוכים הבאים לפינתנו, 3 דקות על דברים, באמת, לא צריך לדעת. באמת לא צריך לדעת. חייבים! מה קרה לך? טינטון. טינטון. אוקיי. טינטון מתחיל עכשיו. הנה, זה התחיל הטינטון שלי. הפעם זה רפואי, אז אני חייב לתת לך את זה מפה. מה זה טינטון? טינטון הידוע גם השם טיניטוס, הוא אותם רעשים הנשמעים כמו צלצולים, רחשים או זמזומים, כאילו מקורם בתוך האוזניים עצמן. צפצופים באוזניים הם תופעה נפוצה יחסית, ומופיעה בקרב 10-17% מהאוכלוסייה כתופעה כרונית. אתה מטנטן לאנשים את המוח עכשיו, זה טינטון. בטוח שיש כאלה עכשיו בינינו, בין 10-17% מהצופים שלנו, שיש להם את הצפצוף הזה באוזן כל הזמן. כמו שנכנסים לך מים בים. תתקדם, טינטון. כלומר, לפחות אחד מכל 10 אנשים יחווה בשלב כזה או אחר של חייו את אותה תופעה, למרות שכיחות התופעה ברוב המקרים, צפצופים באוזניים התגלו כתופעה שפירה, הנותרת רק בתדר מטרד זניח. זה מטרד זניח, הוא לא משהו שצריך לטפל בו. רוב האנשים מתרגלים. מתרגלים, כפיר, במהירות, לתוך כמה חודשים בעצם חיים עם זה, כאילו זה הופיע והכל בסדר. רוב המטופלים גם מדווחים שבשלב מסוים הם אפילו לא מוטרדים מהדבר הזה. מה הגורם? הנה, זה הדבר החשוב. מה הגורם? ישנם מספר גורמים שייתכן והחיים על תופעת הטיניטוס, הטינטון, כאשר הנפוץ ביותר מביניהם הוא הנזק הנגרם לאוזן הפנימית. כל פגיעה במסלול השמיעה לתוך האוזן או במבנה האנטומי שלה יגרום לשחרור אותות חשמליים מרובים באוזן. אני מגייס את כל הסבלנות שלי, נראה לי רוקנתי אותה. רגע, יש לך אותות חשמליים מרובים באוזן? שים לך גורה ותחבר את המיקרופון כמו שצריך. כן? 3 דקות הטינטון. אם אתם סובלים מטינטון... לא, אני לא יכול להכיל אותו. למי שסובל, מה להגיד? אני נשפך לי עם האוזניים. משפט אחרון? נשפך לי עם האוזניים הטינטון. מומלץ להתייעץ עם רופא לפני נטילת תרופות חדשות כדי לא להחמיר את המצב. יופי, שים לך גורה ושים את המיקרופון, שאולי ישמעו אותך גם. שורה אחרונה. טינטנת לי את הראש. טוב, ברשותכם. יכול להופיע באוזן אחת או בשני אוזניים. אוקיי, אני רוצה לסכם את המכונית הזאת. פגשנו אותה לפני כמעט שנה באולם התצוגה. עשינו מסביבה סיבוב באותה נקודה זמן. מאוד התרשמתי, בטח בהיבט הזמן שהחברה הזו קיימת ומה שהיא הוציאה תחת ידיה. היום התרשמתי לפני הנסיעה מהאולם שלהם והבחירה שלהם. כי הם יכלו בקלות ללכת למסגר, כי זה נכס אגב שלהם, של היבואן. של היבואן עצמו, והם החליטו ללכת למקום, דעתי אחד העולמות הנחשקים ביותר בישראל, הנקודות הנחשקות. זה אומר משהו, זה אומר איך הם מסתכלים על עצמם ואיך הם מעריכים את עצמם, והעולם נראה מדהים, או יותר נכון, זה לא עולם תצוגה, זה עולם חוויה, זה איך שהם קראו לזה. לגבי המכונית ולגבי הנסיעה, מבחינתי הדווח הוא עדיין game changer, כלומר ה-400 האלה התיאורטי או ה-380 תיאורטי לי כפיר לצרכים שלו לא מספיק, גם בגלל שאני עמדה טעינה בבית, אבל בכל זאת, מבחינת המרווח פנים, כן. לא ימכרו לך? לא ימכרו לי. זה מה שאמרו. אם אין לך... נכון, הם אמרו, אין לך עמדת טעינה, אל תבוא. נכון, מצוין.
מבחינת איכות הנסיעה, אז קודם כל מרווח ונוח פה, באמת מרגיש את הסמי פרימיום במחיר מדהים, 184 אלף שקל. 182.5. ו-2.5, אבל עם מיסים והכל, ולא, לא, אתה מגיע ל... לא, לא, ועם טוטון וכל הפינוקים. וכל האגרות וזה, אתה מגיע ל... אין אגרות בחשמל, כפיר, 500 שקל. לא, עדיין, אבל בסוף לא, זה שם נגמר, אוקיי. כן, נו. אז העסקה, החבילה היא מדהימה, כאילו, באמת, היא מיוחדת מאוד. איכות הנסיעה, שמעתם, הייתי משפר את רעשי הרוח, גלגלים, בתי... כל הזה, הבידוד הוא לא בסי, גם השיקוך והריסון לא בסי, הוא לא גרוע, הוא לא מציק, אבל הוא לא בסי, יכול להיות יותר טוב, אבל אני חושב שמכונית חשמלית, מי שנכנס לעולם החשמלי ולא רוצה להוציא מעל 200 אלף שקל בשביל בוקר טוב, ומחפש מכונית שהיא מרווחת וגדולה, החסרונות שהצגתי כאן עכשיו, הם עוברים ליד. זה מה שאני חושב, ואני חושב שהלקוחות והשירות שהם מציעים, זה באמת מהפכני, זה שונה מהתפיסות שהתרגלנו מרכז שירות ולבוא, הם באים אליך והם מעדכנים ויהיה עדכון עובדים מעדכון דרך ענן להתחבר לך לאוטו ולעשות את הדיאגנוסט, בקיצור. והאפליקציה עליה, והטיפול נכון. כל 100, זה תפיסות שונות שיהיה מאוד קשה לאנשים לאולד סקול לקבל. את זה? סך הכל, אחלה. אני מיישר קו כמעט עם כל הדברים שהוא אמר, ואני רק אתחיל עם המחיר. בוא נזכור חשמליות בגודל הזה. כן. או יותר נכון, קצת יותר גדולות, עם בסיס גלגלים של 3 מטר. נכון. יש לך סקייוול. לא, סקייוול היא 3 מטר? בוא נגיד, היא D-סיגמנט, כן, זה C, D-סיגמנט. לדעתי היוניק 5 היא יחידה שהיא מעל 3. היוניק 5? או 3. אניאק. אניאק גם לא 3, 290. לא, אבל כולם עם D-סיגמנט, מוגדרות כ-D. כן. זאת עדיין C. C והיא 280 וזה. לדעתי האניאק היא 290, אבל... אוקיי, 290, זה עדיין 280. כן. אוקיי? יש יותר גדול. הם מתחילות. הן מתחילות... ב-190, אתה מבין? בוקר טוב. לא סקייוול, אבל לא סקייוול... לא טוטון, ולא גג נכון. פנורמי, ולא... אבל סקייוול היא סיפור אחר, היא לא מתחרה בה, נכון. בדבר הזה. אז... גם לא אניה, גם לא אניק 5, גם לא. נכון. MG? כשאתה מקבל, לא, MG קטנה ממנה. כשאתה מקבל למכונית כזאת, במחיר הזה, והטווח הוא עניין... עניין. עניין. אם אתם בעולמות של עד 400 קילומטר, אתם יכולים לקחת עם האוטו הזה, יש כאן עסקה סופר מעניינת. סופר מעניינת. דבר איתי במשפט. ותבלעו את הנושא הזה שזה מותג חדש, כי 5 שנים אחריות על האוטו ו8 שנים אחריות על הסוללה. זה, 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 זה נותן, הם אומרים, המוצר שלנו טוב, אנחנו לא מפחדים. זה פשוט ככה, מאוד, מאוד ברור. הם נותנים בקינג ל... דבר איתי בחצי משפט, שוק יד שנייה. לאן זה הולך הדבר הזה? Nobody, של החשמליות. Nobody knows. Nobody knows. הם עוד לא, רק התחילו. זה כמו שאני אשאל אותך, סליחה, בימי ההיברידי הראשון שהגיעו, של טויוטה וזה. מה יהיה איתם? כן. מי יודע? יש פריוסים שעדיין נוסעות על הסוללות המקוריות, וזה מדהים. בסדר? פה, כל האנגלית חייב להעביר לעברית. אנגלית, הוא אומר חייב, אני אומר... צריך לראות, גם האפליקציה, אגב, באנגלית. צריך להעברת את זה. שיקופים, גם בקבל, עדיין לא אלחוטי. נכון, אפל, כאן זה אפל, ומי שרוצה אנדרואיד, צריך, יש דרך האפליקציה שנקראת Easy Connection. Easy Connection, נכון? אז זה גם שיקוף, זה לא מסובך, אבל... זה עדיין שיקוף בקבל, ששתי הטכנולוגיות האלה... אין לי בעיה עוד עם הקבל, זה בסדר, זה לא... אתה יודע, בסכום הזה גם... נכון, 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 אבל אני אומר, גם זה אבלואציה, גם זה יגיע יותר מאוחר. נכון. כמו שלכולם זה יגיע יותר מאוחר, גם לפה זה ייכנס. ובסך הכל חוויית השימוש וחוויית הנסיעה הטובות. כן. אני חושב ש... והייתי רוצה יותר כפתורים מכניים לחלק מהדברים, לפתוח את הגג ו... תחשוב עכשיו את הנוסע, ואתה גג פתוח, ופתאום מתחיל טפטוף, ואתה פתאום תפריד מסתברת, או שאתה בשיחה, לא יודע, ואתה צריך להתחיל להתעסק. אתה רוצה אחד כזה. לדעתי אפשר להוסיף פה עוד כאלה, יש פה SOS. תראה, סקייוול, למשל, הזכרנו אותם, הלכו הכל לתוך המולטימדיה, אבל הכל. כן. פשוט הכל, לא השאירו כלום בחוץ, הכל. אני לא... פה המזגן מופרד. ווליום על ההגה? כן. אבל אין לך כפתור מכני. למה לא? לא, מכני לא, יש לי על ההגה. על ההגה, רק על ההגה, אין לך פה. מה אני צריך פה? בסדר, אתה צריך. פאנל מזגן נפרד. סיוע בחנייה? סיוע בחנייה. חנייה אוטומטית כאילו? כן, כן, כן. יש לך סיוע בחנייה, יש לך אוטו הולד. אוקיי, אוטו הולד, בלם יד חשמלי, יש לך המון פיצ'רים. טוב, סיכמנו כבר, אתה לא יכול לחזור לפה. לא, אני אומר, אבל עוד פעם, אתה מגלה שסך כל הפרטים, הנה, למשל מערכת סאונד. מי צריך לסכם? 6 רמקולים. סולידי.
פשוט, לא, גם לא מותג או משהו. בסדר, כזה. שישה זה בסדר. כזה. תלוי מהאיכות שלהם. נכון. בדיוק. נכון. שישה זה, זה לא אומר 20 רמקולים זה יותר טוב, זה מה האיכות של הרמקול, זה הסיפור. אבל אם אתה רוצה פתיחת דלת... חשמלית. חשמלית, עם הנף רגל וקביעת גובה וזה, במותג אחר אתה משלם על זה עוד 50. לא, לא, העסקה פה באמת, עם לב, באמת לב שלם, וגם שוחחנו עם אנשי המותג וביגרנו באולם, אתה מקבל תחושה שיש כאן משהו רציני, זה לא איזה אפיזודה חולפת שתיעלם. כי יש המון המון חברות היום רכב סיניות, ויש הרבה טענות שחצי מהם ייעלמו מהעולם ולא יחזיקו. כי פשוט זה כמות עצומה. ופגשנו אפילו בתערוכת מינכן כמה כאלה. אז זה מרגיש שיש פה חבר'ה שמקים שורשים, ואנחנו מאחלים להם בהצלחה ומחכים לגרסה. אני רק רוצה להגיד לך על הסיניות, שקודם כל הן עובדות לשוק הסיני. כי הם בעצמם צורכים שם 30 מיליון מכוניות בשנה. כן. כל מה שקורה מעבר לסין עבורם הוא בונוס. כן. אוקיי? אז קח את זה בחשבון. ויש פה אתגר מאוד מעניין. כן. יש אז... פה אתגר מאוד מאוד מעניין. זהו, עם האתגר המעניין סיימנו רבותיי, אז אנחנו עם הטינטונים של מורה סיימנו כאן להיום. תודה רבה שצפיתם, נשמח אם תצטרפו לאינסטגרם, טלגרם, חדשות רכב וטכנולוגיה. מה זה אותות חשמליים באוזניים? אנחנו נתראה בבלוג הבא. מישהו חשמל לי את האוזניים? קח אותי סקוטי, שגר אותי סקוטי. אותות חשמליים כפיר, אתה יכול להיל... לא, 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 תקשיב, רגע. נו, מה? אולי אפשר לטעון את האוטו עם החשמל שיש באוזן. ביי בוז, שלום. תחשוב על זה. תתין, תתין. אוקיי. תתחבר עכשיו. טינטון, טינטון. טינטון, שים אצבע פה. זהו, עכשיו תתין את האוטו, ביי.